תודה. היי. היי, אחר צהריים טובים לכולם. בסדר? שומעים אותי בסדר? מעולה. נחכה למצגת שלי, הנה אני. אז קודם כל אני אציג את עצמי, אני ענת רשף גלעד, אדריכלית כמו שאמרו, בת 47 עוד מעט, נשואה לטבעונים, על 3 ילדים טבעונים, שלא היה קל להעביר אותם לשם. לפני שאני אתחיל אני רוצה קודם כל להודות לויגן פרנדלי, שהיא עמותה פשוט מספר 1 בעולם, מקדמת טבעונות ומגיע למחיאות כפיים. לויגן פרנדלי ולעומרי פז. ועוד הקדמה קטנה, כמו שהבנתם אני אדריכלית במקצועי. אין לי הכשרה, אני לא רופאה, אין לי הכשרה מקצועית בתחום בריאות, למעט קורס שעשיתי של ענת ארגמן לפני 2. וכל מה שאני הולכת לדבר עליו פה, זה רק התובנות שלי והניסיון שלי ב7 שנים האחרונות מאז שעברתי לטבעונות. אני טבעונית מסיבות מוסריות, תכף אני אפרט, אבל אני הרווחתי כל כך הרבה בריאות בזכות הטבעונות, שאני פשוט חייבת להפיץ את הידע הזה ולשתף אותו איתכם. אז כמו שאתם רואים אותי, שמתי פה תמונה גם שלי כילדה, בת 14 או משהו כזה, כי נראיתי מצוין בגיל 14, אבל הרגשתי גרוע, ממש. היו לי מיגרנות, היו לי בעיות עיכול קשות, הייתי בן אדם מאוד חרדתי, מאוד פסימי, ממש הרגשתי גרוע וחשבתי שככה אני. היו לי בעיות הורמונליות קשות. בגיל הזה, בגיל 14 כבר הבחנו שיש לי תת פעילות של בלוטת התריס. כמה שנים אחר כך כבר התחלתי לקחת כדורים לאיזון בלוטת התריס. ואז הגעתי בעצם לגיל 40, כאילו אתם מסתכלים על איך שאני נראית, אבל באמת הרגשתי גרוע. זאת אומרת, הגוף כבר צבר רעלים. בגדול חייתי רוב חיי על לחם וחלב, וזה המצב שהגעתי אליו בגיל 40. התמונה הזאת צולמה ממש רגע לפני המעבר לטבעונות בריאה. וזו אני היום, שאתם גם רואים אותי. וההבדל בין גיל 14 להיום, זה שהיום כאילו חזרתי כביכול למראה של גיל 14, אבל היום אני גם מרגישה מעולה. היום יש לי אנרגיות שלא היו לי בגיל 14. היום אני בן אדם אופטימי, מה שלא הייתי בגיל 14. הכל התחיל לפני 13 שנים. לפני 13 שנים נולד בני האמצעי נועם, והוא נולד עם אלרגיה לחלב. ורק שהוא היה ככה בין 8 חודשים, בגלל שהוא רצה לאכול לי מהצלחת, אז הוצאתי את החלב מהצלחת שלי כדי שהוא יוכל לאכול לי מהצלחת. ותוך שבוע נעלמו לי המיגרנות, ונעלמו לי בעיות העיכול שליוו אותי כל חיי. תוך שבוע מרגע שהוצאתי את החלב מהצלחת שלי. ואז חשבתי לעצמי שאולי יש קשר בין תזונה לבריאות. היום זה מאוד ברור לנו, אבל אז לפני 13 שנים זה לא היה כל כך ברור, וזה די היכה בי, שמלהוציא רכיב אחד מהתזונה שלי היה שינוי כל כך מהותי. 2 אחר כך הוצאתי את הבשר פשוט כי הוא הגעיל אותי, וחשבתי לעצמי שאני כבר ילדה מספיק גדולה, ולמרות שאמרו לי שאני חייבת את זה, שזה ממש בריא וממש חיוני, זה פשוט הגעיל אותי והוצאתי את הבשר מהצלחת שלי. אבל לטבעונות, מסיבות מוסריות, עברתי לפני 7 שנים בעקבות פוסט שקראתי בפייסבוק על תעשיית על הפרדת עגל מאמו, פוסט שכתבה אורית שביט, ולמחרת עברתי לטבעונות, לא היה לי כבר הרבה מה להוריד, הורדתי ביצים, דגים, דבש, ועל הדרך גם הורדתי את הגלוטן, כי הרגשתי שהוא לא עושה לי טוב. ומה שקרה תוך 3 חודשים, 1.5 חודשים אפילו, הכדורים לאיזון בלוטת התריס שלי, המינון ירד לחצי בהוראת רופא. הייתה לי מחלה שנקראת קרישיות יתר של הדם, מחלה כרונית בלתי ניתנת לריפוי לפי הרפואה הקונבנציונלית. תוך 3 חודשים המחלה הזו נעלמה כלא הייתה. תכף אני אראה לכם גם את התוצאה של הבדיקת דם. ירדתי 12 קילו בחודשיים, ו5 מידות במכנסיים ב5 חודשים. זאת אומרת, כל חודש ירדתי מידה,
וזה הפתיע אותי, כי לא עשיתי דיאטה ולא התכוונתי לרדת במשקל, וכל חודש קניתי 4 זוגות מכנסיים, וכך חלילה 5 פעמים. אז זה מה שקרה לפני 7 שנים, רגע אחרי שצולמה התמונה האמצעית, אחרי שעברתי לטבעונות בריאה ללא גלוטן. כעבור 1.5 שנה, גיליתי את מה שנקרא 80-10-10, תזונה מבוססת פירות מתוקים, 80% פירות מתוקים. ובכלל לא אהבתי פירות מתוקים. אבל ניסיתי, התחלתי עם איזה שייק בבוקר, ואחר כך הוספתי עוד ארוחת פירות, ואחר כך הייתה מדרגה מאוד רצינית של ארוחת צהריים פירות, וכל התהליך לקח כמה חודשים. ובהתחלה בכלל לא אהבתי פירות, ובכלל לא נהניתי מאוכל, בכלל לא נהניתי, זה 1.5 חודשים, אבל הרגשתי כל כך מדהים, שבכלל לא היה אכפת לי שאני לא נהנית מאוכל. זה הרגשה, זה פשוט סגסוג, זה תחושה שאי אפשר לתאר אותה בכלל. וכמובן שתוך 3-4 חודשים התרגלתי לטעמים של הפירות, ואני עדיין, אגב, כל פעם מכירה פירות חדשים ומתרגלת, וזה פשוט סגסוג. הדבר המרכזי שהשתנה במעבר לתזונת פירות זה המצב רוח. פשוט הפכתי להיות בן אדם אופטימי. בהתחלה חשבתי שזה מקרה, אבל אז הבנתי שלא. ואחרי שאני אוכלת פירות, אני שמחה, באמת שמחה ואופטימית, ואם אני אוכלת משהו אחר, זה עושה לי איזשהו דכדוך. ממש כימיה במוח. אז בא לי להרגיש טוב כל הזמן, אז כל פעם הוספתי עוד ועוד פירות. השלב הבא בהחלמה, בתהליך ההחלמה שלי, קרה לפני 3 שנים. לפני 3 שנים היה בארץ אדם יקר בשם לורן לוקמן, שירצה פה מחר בכנס. ולורן לוקמן דיבר על זה שצום מים זה אחת הדרכים הכי יעילות לתת לגוף לנקות את עצמו ולשקם את עצמו. מכיוון שלפני 3 שנים עדיין נטלתי כדורים לאיזון בלוטת התריס, מזה 21 שנה, אז חשבתי לעצמי, אוקיי, אני צריכה לעשות איזה צום מים ארוך, ותוך 2-3 שבועות בלוטת התריס שלי תחלים, תחזור לעצמה. אבל מכיוון שלא רציתי לעזוב את המשפחה שלי לתקופה כל כך ארוכה, החלטתי פשוט להאריך את צומות הלילה. הרי בלילה אנחנו ישנים, אז אנחנו צמים. אז החלטתי להפסיק לאכול יותר מוקדם ולהתחיל לאכול יותר מאוחר, וככה לתת לעצמי חלון של צום ארוך יותר ביממה. ומה שקרה, שהתחלתי מיום בשבוע להפסיק לאכול ב6, ולאט לאט הוספתי עוד ימים, כי מה שקרה, ששמתי לב שכשאני מפסיקה לאכול מוקדם, אני ישנה מאוד מאוד חזק בלילה, מתעוררת מפוצצת אנרגיות, וללא תחושת רעב. ואם אני אוכלת נגיד אחרי 8, אז אני לא ישנה טוב בלילה, מתעוררת בבוקר מאוחר, כאילו דרסה אותי משאית, ורעבה. אז לאט הוספתי עוד ועוד ימי צום לילה ארוך כאלה, ותכף אני אפרט איפה אני עומדת היום, מהבחינה הזו. אז כמו שהבנתם, החלמתי מקרישיות של אדם ותת פעילות, כעבור שנה של הערכת צומות הלילה, מבלי להוריד קלוריות מהארוחות שלי, ירדתי 20 קילו בשנה, והחלמתי לחלוטין מתת פעילות של בלוטת התריס. אני כבר 2 בלי כדורים לאיזון הבלוטה, אחרי 21 שנה עם כדורים, אוקיי? אז החלמתי מתת פעילות של בלוטת התריס, קרישיות יתר של דם, 2 מחלות בלתי ניתנות לריפוי לפי הרפואה, מיגרנות כרוניות, בעיות עיכול קשות, בעיות הורמונליות קשות היו לי, הכל מאחוריי. הכל גנטי, נכון? כאילו, הכל גנטי, תשאלו כל רופא וכל אחד, כל המחלות הן גנטיות, נכון? לי יש נטייה גנטית למחלות שדיברתי עליהן קודם, זאת הנטייה הגנטית שלי. אבל אם אני נותנת לגוף שלי את הדלק המתאים לו, לא יהיו לי סימפטומים של המחלות האלה. אז הנה הבדיקת דם שלי, של הקרישיות יתר, לפני ואחרי. הרופאה, הפרופסורית להמטולוגיה שראתה אותה, את הבדיקה, אמרה, תשמעי, זה לא יכול להיות שזה בדיקה של אותו בן אדם. אבל כן, 2 הבדיקות הן שלי. מהי בעצם, מהי החלמה ומהי מחלה?
אם אני משתעלת, אני חולה, או שזה בעצם הניסיון של הגוף להוציא משהו? אם אני משתעלת או מתעטשת או יש לי נזלת, זו הדרך של הגוף להוציא משהו שהוא צריך להוציא החוצה. איזשהו חומר זר שנכנס לתוכו, וזו הדרך שלו להוציא. אם אני אקח תרופה נגד שיעול, אני פוגעת בגוף פעמיים. אני גם עוצרת את התהליך הטבעי של להוציא את השיעול, להוציא את מה שהוא מנסה להוציא בעזרת השיעול, וגם לגוף שלי איזשהו חומר זר, שזו תרופה, שהוא איזשהו חומר זר לגוף, כימיקל זר, שעכשיו הוא צריך להתמודד גם איתה. לכל מחלה יש סיבה. כדי להחלים ממחלות, אנחנו צריכים קודם כל לאתר מה הסיבה למחלה, וקודם כל להסיר את הסיבה הזו. דבר ראשון, להסיר את הגורם למחלה. עכשיו, אני כבר ארמוז לכם שכנראה פירות הם לא הגורמים למחלות שלנו, אוקיי? אבל יש כל מיני דברים אחרים שכן. עוד תמונת לפני אחרי. חן, זה לא עובד. אני עושה סקי בגיל 16, ואני עושה סקי לפני חודש. רגע, תכף זה יעבוד. הנה. עכשיו תנחשו איפה היה לי יותר קל, איפה הייתה לי יותר אנרגיה, ואיפה לא נתפסו לי השרירים אחרי הסקי. לפני חודש, למרות שזו פעם ראשונה שעשיתי אחרי 4 שנים שלא עשיתי. בגיל 16 אחרי הסקי לא יכולתי לזוז שבוע, ועכשיו לא נתפס לי שריר אחד, למרות שלא עשיתי 4 שנים. אז תכף אנחנו נדבר על זה ונבין איך זה קורה, איך זה קרה לי. אוקיי. טוב, אז בואו נדבר רגע על חיים בטבע, על בעלי החיים בטבע. האם הם צריכים שמישהו יסביר להם מה הם צריכים לאכול? או שהם יודעים באופן אינסטינקטיבי מה מיועד להם? איך הם יודעים את זה? מי מלמד אותם מה מתאים להם? האם הם צריכים לשלם על האוכל שלהם בטבע, או שהוא זמין להם בחינם? ומה קורה אם הם לא משיגים מזון כמה ימים? האם זה פוגע בבריאותם? האם זה מסוכן? מהו המזון היחיד עבורנו, בעלי חיים מסוג אדם? כן, אנחנו בעלי חיים מסוג אדם. מהו המזון היחיד עבורנו שלא צריך לעשות שום דבר, כלום, פשוט כלום, והוא טעים לנו כמו שהוא בטבע. לא צריך לבשל, לא צריך לטבל, לא צריך לאפות, להדות, לצרוב, להמליח, להמתיק, להקפיא. מהו, או לקרר. מהו הדבר היחיד שטעים לנו, פשוט טעים לנו כמו שהוא? פירות, מתוקים ובשלים. אוקיי? הדבר היחיד שפשוט טעים לנו, אני עומדת ליד עץ מנגו, אני כותפת או שהוא נופל, כשפירות בשלים הם נופלים, ואני פשוט אוכלת, אני לא צריכה סכין, אני לא צריכה מזלג, ידיים ושיניים, זה כל מה שאני צריכה. רגע, אנחנו מדברים עכשיו על מה טעים. אוקיי, סבבה. אנחנו מדברים עכשיו על מה טעים. מנגו זה טעים, אוקיי? כולנו נסכים על זה לדעתי. ליצ'י זה טעים. יש כאלה שטעים להם יותר, טעים להם פחות. אני מאוד אוהבת פפאיה, פחות אוהבת בננה. יש פה גם עניין של טעם אישי. עכשיו, אם נראה לכם שפירות, שלאכול רק פירות כל היום זה משעמם, אז תדעו לכם שיש לפחות 2,000 סוגים של פירות טעימים ואכילים לבני אדם על כדור הארץ. 2,000. אוקיי? יש פה שמות של כמה מהם. ופה יש קולאז' של האינסטגרם שלי מהשנים האחרונות, וכמו שהוא נראה, ככה החיים שלי נראים. ככה, גן עדן, אוקיי? וזה לא סתם שזה יפה לנו. אנחנו רואים צבעים, לא כל בעלי החיים רואים צבעים. יש בעלי חיים שבכלל לא מעניין אותם צבעים, יש בעלי חיים שמעניין אותם רק תנועה, הטורפים, קוראים להם טורפים. הם מעניין אותם קונטרסט, מעניין אותם, הם צריכים לראות תנועה, כי הם אוכלים בעלי חיים, אוקיי? מי מייצר את הפירות, והאם הוא דורש תשלום? העצים, נכון? האם אכילת הפירות פוגעת בעץ?
לא רק שהיא לא פוגעת בעץ, הוא צריך שנאכל את הפירות שלו. למה? מה יש בפירות? את הזרעים. והעץ צריך שאנחנו ובעלי החיים האחרים שאוכלים פירות, כמו ציפורים וקופים, ויש עוד שאוכלים פירות, נפיץ את הזרעים שלו ונעזור לו להתרבות. הוא צריך אותנו, זה התפקיד שלנו בעולם הזה. לעזור לעצים, שהם היצורים ללא ספק הכי נעלים בעולם הזה, לעזור להם להתרבות. כמו שדבורים, התפקיד שלהם כאילו זה להאביק את הפרחים, התפקיד שלנו זה להרבות את העצים, זה תפקיד נשגב. ולאיזה מהמזונות טביעת כף הרגל מינימלית, זאת אומרת, נניח שאין לי סכין ואין לי מזלג ומצאתי עץ מנגו, ואני אוכלת מנגו ונשאר לי קליפה וגרעין, האם זו פסולת? לא. האם זו פסולת? מה שאתם רואים פה זה פסולת? לא. אני זורקת את זה בחצר, ותוך 4 ימים אין שם כלום. כלום. באים זבובונים קטנים, הם לא זזים מזה אגב, הם נשארים על הקליפות, ותוך 4 ימים אין שם כלום. זה נטמע באדמה. ולא רק שזה נטמע באדמה, זה מזין את האדמה. זאת אומרת שלא רק שלא פגעתי, עזרתי. אין לי פסולת. אין לי. אין לי. עכשיו, אם נגיד הילדים שלי אוכלים אוכל טבעוני מבושל, אני לא זורקת אותו בחצר כמובן. שאריות אורז, תפוחי אדמה אפויים ודברים כאלה, או חטיפים, מי שישמע. אני לא זורקת אותם בחצר, אני שמה בקומפוסטר. והקומפוסטר, כל יום אני זורקת לא מעט דברים. את הרוב אני מפזרת בחצר, כי הרוב הפסולת של הקליפות שלי. אבל את הדברים שאני שמה בקומפוסטר, והוא כל הזמן יורד, הוא יורד, הוא יורד, הוא אף פעם לא מתמלא. אז בעצם אין לנו פסולת. אין לנו פסולת. עכשיו, מה שאתם רואים פה זה זרעים שזרקתי בחצר וצמחו עצים. זה עץ מנגו, זה עץ ליצ'י, ופה צמחו עוד כמה אבוקדו, אני לא יודעת, לא צריכה לבדוק מה זה. זה עצים, מנגו, ליצ'י ואבוקדו, אני חושבת שזה עצים שצריכים הרכבה, אז כנראה שהם יגיעו לגודל רציני ויתנו פירות, אבל הזמן הם לא מפריעים לאף אחד. אוקיי, עכשיו בואו נדבר שנייה על האדם הקדמון, כי כולם יסכימו פה שרוב הממצאים שיש לנו מתקופת האדם הקדמון, הם ממצאים שמעידים על זה שהאדם הקדמון אכל בעלי חיים, שהוא צד והוא אכל בעלי חיים. עכשיו, אני בטוחה שהאדם הקדמון אכל גם פירות, וירקות, ועלים, ואגוזים. האם יהיו לנו ממצאים מזה? לא, כי הוא לא היה צריך שום כלים בשביל לאכול פירות, ירקות, אגוזים וזרעים ועלים. הוא יכול לעשות את זה עם הידיים שלו ועם השיניים שלו. ולכן הממצאים היחידים שיש לנו מתקופת האדם הקדמון הם כאלה שבאמת האדם הקדמון כבר היה מספיק מפותח בשביל לבנות אותם ושהוא יוכל לצוד בעלי חיים, כי הרי לרדוף אחרי בעלי חיים ולתפוס אותו עם הידיים אנחנו לא יכולים, נכון? חייבים כלים. אז, וגם אם הם צדו, הם לא אכלו כל יום בשר, אם הצליחו לצוד איזה בעל חיים, זה אולי היה פעם בחודש, רוב הזמן הם אכלו פירות, ירקות, זרעים, שורשים, עלים, אגוזים, ולזה אין ממצאים, כי לא צריך שום כלי בשביל לאכול את זה. עוד נקודה שאני רוצה לדבר על זה. לא יודעת אם אתם יודעים, אבל בישראל אין מע"מ על פירות וירקות במצבם הטבעי. זאת אומרת, שאם תמרים היו בהקפאה, יש עליהם מע"מ. למה? כי כאילו יש להם ערך מוסף. ניתן להם ערך מוסף, יש עליהם מס ערך מוסף. על פירות וירקות, כמו שהם נקטפו מהעץ או מהשיח, או נאספו מהאדמה, אין מע"מ. זאת אומרת שהתזונה שלי היא תזונה ללא מע"מ, בכלל, אני לא משלמת מע"מ על האוכל שלי, רוב הזמן, תכף נדבר גם על זה. וזה מוזר, כי מע"מ זה כאילו מס ערך מוסף, כי מבחינת החוק, לריבת תות יש ערך מוסף על תות, על תות כמו שהוא במצבו הטבעי. אם תשאלו אותי, אני מעדיפה פי 1000 לאכול את התות, מאשר את הריבה, שזה בעצם תותים מבושלים, עם תוספת סוכר, אז נקודה למחשבה. אז באמת אנחנו אוכלי פירות, אוכלי צמחים, אנחנו והצמחים משלימים אחד את השני, אנחנו הפוכים, השורש של הצמח זה המוח שלנו, הריאות של הצמח זה העלים שלו, זה עברי הנשימה שלו, הם גם מאוד דומים לעברי הנשימה שלנו,
והפרח שלו והפרי זה אברי הרוויה שלו. הוא הפוך, הוא פשוט, הם פולטים חמצן, קולטים פחמן דו-חמצני, ואנחנו קולטים חמצן, פולטים פחמן, אנחנו פשוט משלימים אחד את השני. והם נותנים לנו את המזון שלנו בעצם. תזונה טבעונית מבוססת פירות מתוקים, או בשמה הידוע 80-10-10. 80-10-10 זה אומר 80% פירות מתוקים, 10% עלים, חלבון, כאילו עלים, נבטים, אגוזים, 10% שומן, שזה אבוקדו ואגוזים. זה בעצם התזונה האופטימלית לבני אדם. כמובן, הכל חי וטבעי כמו שהוא בטבע, טעים, נותן לנו את מה שאנחנו צריכים, סיבים, נוזלים, ויטמינים, מינרלים, כל מה שאנחנו צריכים. ומי שמתמיד מספיק זמן בתזונה הזו, זוכה ליהנות מחיי סגסוג. זאת אומרת, זה לא בריאות, זה מעבר לבריאות, זה סגסוג, זה להרגיש מדהים כל הזמן. עכשיו, ופה המקום להגיד, שבסופי שבוע אני כן אוכלת מבושלים, ללא גלוטן, טבעוני ללא גלוטן. ודווקא זה מה שמחזיק אותי בתזונת פירות. כי אני מרגישה כל כך לא טוב אחר כך, לפחות 24 שעות לוקח לי להתאושש מארוחת סוף שבוע טבעונית בריאה ללא גלוטן. זאת אומרת, ירקות אפויים, אורז, חלב קוקוס, כל האסייתים למיניהם, קינוע, תפוחי אדמה, בטטה, כל הדברים שהם באמת נחשבים מאוד בריאים, והם באמת בריאים ואני אוכלת אותם עדיין פה ושם. מאוד טעים לי, מאוד נעים לי, אבל לוקח לי 24 שעות לחזור לעצמי, אחרי ארוחה כזו. אז אני באמת רוב הזמן נהנית מכל מה שמצוין פה. אוי, סליחה. מצב רוח טוב, אופטימיות, חיוניות, אנרגטיות, אין תחושת צמא, יש מים בפירות, אני לא צמאה, יש כל מה שאני צריכה נמצא בפירות. אין תחושת רעב, כי אני אוכלת ללא הגבלה, אני יכולה להגיע ל3,000 קלוריות ביום, תכף נעבור על תפריט שלי, או יותר, זה לא משנה, אני לא מגבילה את עצמי בשום צורה, בשום דבר. תמיד אני אוכלת עד סובה. הגוף נקי, מה זה אומר היגיינה טבעית? זה לא לוקח יום וגם לא שנה, אבל כשמתמידים בתזונת פירות, הגוף לא מפריש שום דבר, אין ריח, לא לזיעה, אין שום, כאילו האור הוא לא שמנוני, הוא לא מפריש שום דבר, הרקפת לא שמנונית, אני לא משתמשת בשום דבר, לא שמפו, לא דאודורנט, כבר שנים. אז הנה חסכתי עוד, כאילו, תזונה מאוד חסכונית. לא משתמשת בכלום, לא קרם הגנה, נדבר גם על זה עוד מעט. לא משחת שיניים, פשוט לא צריך, כאילו מי שמתנסה בזה, מרגיש את זה, זה לוקח זמן, זה לא מיד קורה, זה יכול לקחת אפילו כמה שנים, אבל זה מה שקורה בסוף. הגוף הוא מכונה מופלאה. ברגע שאנחנו נותנים לו את הדלק המתאים לו, הוא יודע מה לעשות. הוא יודע מה טוב לו, הוא פועל תמיד לטובת עצמו, ובהתחלה יש תופעות של ניקוי רעלים, לא לפחד. אם יש לי פריחה על האור, זה אומר שמשהו יצא מהגוף, זה מעולה. לא לגעת בזה, אוקיי? לא לגעת, לתת לגוף לעשות את העבודה שלו, מקסימום לשטוף במים, זהו. לא לשים על זה כלום. הגוף הוא מתקן את עצמו. אם אני שוברת את היד, זה הגבס שמתקן לי את העצם, או שהגבס רק נותן את התנאים לגוף לאחות את העצם. הגוף מאחה את העצם, לא הגבס, אוקיי? אז לתת לו את מה שהוא צריך, לתת לגוף את התנאים להחלמה, והוא יודע מה לעשות. אז למה מגבילים אותנו? למה מגבילים אותנו ל3 פירות ביום? הרי לא תמצאו כמעט תזונאי, כולל תזונאים טבעוניים, שאומרים שפירות זה מסוכן, זה מלא סוכר, זה... אז ככה, קודם כל, נכון, פירות זה מלא סוכר, וחד סוכר זה הדלק של התאים שלנו, זה מה שהם צריכים. אבל פירות מתעכלים תוך רבע שעה עד חצי שעה. ואם אכלתי משהו אחר שלוקח לו כמה שעות להתעכל, לצורך העניין, ארוחה טבעונית מבושלת לוקח לה נגיד 2-3 להתעכל, סטייק בקר לוקח לו 8 שעות. 8 שעות הוא יושב בקיבה, נרכב, אוקיי?
אז אם אכלתי משהו שהוא לוקח לו יותר זמן להתעכל, ועכשיו אני אוכלת פירות לקינוח, בעיה. כי הפירות רוצים להתפרק מיד, הם יודעים להתפרק מיד. הם מתפרקים תוך רבע שעה, כמו חלב אם לתינוק. אבל הם לא יכולים, כי הקיבה מלאה במשהו אחר, אז זה מתחיל לצוס ומתחיל לעלות הסוכר בדם, וזה באמת לא בריא. אם אנחנו מתחילים את היום עם פירות, אין מגבלה לכמות הפירות שאפשר לאכול. אפשר לאכול בלי סוף, עד שלא מסוגלים יותר. ממש עד שלא מסוגלים יותר, והבטן לא מורגשת. הבטן אני לא יודעת שהיא קיימת בכלל. אני מפסיקה לאכול כשאני מרגישה את הסובה פה, בלוע, זה סובה אמיתי. אם אני אוכלת מבושלים, אני אפסיק לאכול כשתכאב לי הבטן, כי הלוע לא יעצור, כי הוא לא קיבל, הגוף לא קיבל את מה שהוא צריך. אז פירות הם המנה העיקרית. אז כל עוד התחלנו את היום עם פירות, אנחנו יכולים לאכול פירות בלי הגבלה. אם אכלנו משהו אחר, צריך לחכות כמה שעות, לתת לו להתעכל עד שחוזרים לפירות. פירות מושלמים לאדם הבוגר, כמו חלב אם לתינוק, יש בהם הכל, כולל מים. מושלם. אני אוכלת פירות, אני לא צמאה. אם אני צמאה, אני שותה מים, אבל אני לא צמאה, כי יש בזה מים, יש בזה הכל, יש בזה סיבים, חלבונים, פחמימות, שומנים, הכל, מושלם. ואם תסתכלו על רוב הפירות, בתמונה הזאת אנחנו רואים גויה ותותית. זה פרי שאני מאוד אוהבת. אם תסתכלו על רוב הפירות, לרובם יש את הצורה של אותו דבר בדיוק שאכלנו ממנו כשנולדנו. כולם נראים כמו ציצי. אז יש לנו רמז, אוקיי? יש לנו רמז. אם המזון הראשון שלנו הוא כזה עגול עם פטמה, אז גם אחר כך המזון שלנו הוא כזה עגול עם פטמה וחבל טבור, שמה שמחבר אותו לעץ. זאת אומנית שאני מאוד אוהבת, שקוראים לה אלונסה גוארה, מצ'ילה במקור, שכל האומנות שלה עושה את ההקבלה הזאת בין פירות לגוף הנשי, להיריון, להנקה, מאוד מעניין לעקוב אחריה, אני ממליצה. אנחנו בעלי החיים הזקופים היחידים, אנחנו אוכלים זקופים, אנחנו לא יכולים לאכול בכפיפה, זה לא אפשרי. זה לא אפשרי. המזון שלנו נמצא גבוה, חלקו כשהוא בשל הוא נופל. ככה שאפילו אנחנו לא פוגעים בעץ, כן? אנחנו בכלל לא פוגעים, אנחנו לא חייבים אפילו לגעת בעץ בשביל לאכול את פירותיו, כי בדרך כלל פירות בשלים נופלים על האדמה. עושים ואוכלים. וגם המבנה הפיזי שלנו כן מאפשר לנו לטפס, הידיים לקטיף, השיניים לאכילת פירות. הפירות צבעוניים, דיברנו על זה כבר, אנחנו רואים, למה אנחנו צריכים לדעת, למה אנחנו רואים צבעים? כדי שנדע מתי הפרי בשל. ומתוק הוא ללא ספק הטעם המועדף על כולנו, כולנו נסכים שכולנו מחכים לקינוח בסוף ארוחה. החיים שלי הם קינוח אחד ארוך ומתמשך כבר 6 שנים, קרוב ל6 שנים. ואיך אנחנו מדמיינים את גן עדן? פשוט מאוד, ככה. ככה אנחנו מדמיינים את גן עדן. עכשיו, יש מקומות על כדור הארץ שמבחינת האקלים שלהם הם גן עדן. למה? כי תמיד חם שם, תמיד לח שם, תמיד יורד שם גשם, כל הרצועה הטרופית. ושם צומחים פירות, כולנו יודעים שנוסעים לתאילנד וקוסטה ריקה וזה, הפירות זולים. למה הם זולים? כי הם צומחים שם בלי שום התערבות, לא צריך להשקות, לא צריך לעשות כלום. העצים מזריעים את עצמם, זאת אומרת, זורקים שם את כל הזרעים בשטח, והכל גדל, ובהביטט הטבעי שלנו, שזה הטרופיקל, אז אנחנו בעלי חיים טרופים, כן? אנחנו התפתחנו באזורים הטרופיים. יש לנו שם אוכל בחינם, האוכל שם בחינם, כמו כל בעלי החיים, כולם משיגים את מזונם הטבעי בחינם, בטבע. עכשיו, אני יודעת שאיפה שאנחנו חיים, וגם בטרופיקלס, הפירות לא בחינם. אני לא משלה את עצמי. אבל היום, קודם כל, לראשונה בהיסטוריה האנושית, יש אפשרות לאכול רק פירות, יש פירות זמינים. יש. במקומות מסוימים הם יקרים, במקומות מסוימים הם זולים, אבל יש. בכל מקום אפשר לחיות על פירות. ככל שנהנה יותר עצי פרי במרחבים הציבוריים, ועוד השרון, עיר המגוריי, זה כבר קורה,
יהיה לנו מזון בחינם, פשוט מאוד. אני היום כותפת המון ברחוב. אני ממש אוכלת המון בחינם, וגם נתתי בחצר שלי, זאת אומרת שהבנתי את זה לפני כמה שנים, 4-5, נתתי הרבה מאוד עצי פרי בחצר, בעדניות, משהו כמו 70 עצים, וזה תמונות מהחצר שלי, מהשנים האחרונות, פשוט גן עדן, האוכל שלי בחינם, אוקיי? העצים לא מבקשים כסף. מי שאין לו חצר, אגב, גם בבית משותף ובמרחבים ציבוריים, שווה לנטוע עצי פרי, בבית משותף שווה לנטוע עצי פרי, עץ פרי בוגר נותן כמות הרבה יותר גדולה ממה שמשפחה אחת צורכת, זה מספיק להרבה משפחות. מי שאין לו את האפשרות הזאת, אפשר לנטוע בעדניות, זה על הגג שלי, בעציצים, פפאיות, פטל שחור, פיטנגו, יש הרבה פירות שגדלים יפה בעציצים, במיוחד שיחים. גויאבה תותית בעדנית. אלה פירות שממש לפני חודש וחצי אספתי בחצר, גויאבה תותית צהובה, מנגו, והיה פשוט איזה בוקר שלקחתי צלחת ועברתי בחצר, וזה מה שמצאתי, וזאת הייתה ארוחת הבוקר שלי. בחינם. בואו נדבר על שני מושגים, fast food ו-breakfast. האוכל שלי הוא fast food, אני לא מבשלת לעצמי, לא הכנתי לעצמי שום דבר, אני גם סלט לא מכינה לעצמי. אני לא אוכלת ירקות, אני אוכלת רק מה שטעים לי, כמו שהוא, ומשביע אותי. מלפפון לא טעים לי ולא משביע אותי, ואני לא מתאמצת ומכינה לעצמי סלט כדי שלא יודעת מה, לא. אין לי זמן לזה, אני חותכת ואוכלת את מה שטעים לי ומשביע אותי כמו שהוא. אז אני אוכלת fast food בעצם, אני לא משקיעה, אני לא מבשלת, אני לא משקיעה זמן בהכנת האוכל. אם אני מוזמנת בסופי שבוע ויש אוכל מבושל, אני אוכלת. או במסעדות, אז אני אוכלת, אבל אני לא מכינה לעצמי. עכשיו בואו נדבר רגע על המונח breakfast. הרי אנחנו יודעים שברייקפאסט זה ארוחת בוקר. בעברית זה ארוחת בוקר, באנגלית זה breakfast. לשבור את הצום, לשבור את צום הלילה. אוקיי? אף אחד לא אמר שזה צריך לקרות בבוקר. מתי זה צריך לקרות? כשרעבים. אוקיי? אז read my lips. זה לא משנה כמה אוכלים. זה לא משנה לאיזושהי משמעות. משנה מה אוכלים. מה אוכלים זה פירות. ומתי אוכלים. מתי אוכלים? אז אנחנו יצורי יום. אנחנו רואים ביום, אנחנו לא רואים בלילה. אם לא הייתה לנו תאורה איכותית, לא היינו יכולים לראות שום דבר. אז אנחנו יצורי יום, אנחנו אמורים לאכול ביום בשעות היום. זה השעה שאנחנו אמורים לאכול. לדוגמה, אוקיי? זה לא היום, זה לא מה שהיה, כי היום אני אדרנלין גבוה. רגיל שלי, אני מתחילה בערך ב-11 ובערך ב-3. 4 שעות דוגמה. את התפריט שלפניכם, זה דוגמה, כן? זה משתנה מיום. כמויות מאוד גדולות של פירות, זה מה שאני אוכלת. קצת, לפעמים גם נבטים, מלאים, בדרך כלל לא. ו-20 שעות ביממה אני לא אוכלת, זה נקרא צום לסירוגין, אני כן שותה מים בזמן הזה. צומות לסירוגין הן המתנה הכי גדולה שנתתי לגוף שלי מאז ומעולם. הפוגות משמעותיות מפעילות תיקון. זה הדבר שהגוף הכי צריך לתת לו מנוחה, הוא מוציא 70% מהאנרגיה שלו על עיכול. היא משקיעה, בלוטת האצטרובל במוח מפרישה מלטונין, כל הגוף במצב שינה, מערכת עיכול במצב שינה, היא לא עובדת כרגיל. עדיף לסיים לאכול לפני השקיעה. אז כבר 3 שנים שאני מסיימת לאכול לפני 4, וזה הרבה יותר פשוט לגוף וטבעי ממה שנדמה. השינה עמוקה, מתעוררים עם אנרגיות שיא, בלי תחושת רעב, ממש ככה. זה עובד בדיוק הפוך ממה שאנחנו מצפים. עוד כמה שקופיות שאני אעבור עליהן ממש מהר. מקור המחלות בעודפים ולא בחוסרים. מקור המחלות בעודפים, ויש פה פירוט של מה גורם למה פחות או יותר. וגם הדגשתי את המילה עצירות, כי כמו שאתם יודעים, עצירות היא אם כל המחלות.
כל המחלות מתחילות מזה שהדברים לא מתפנים ולא עושים לנו מהגוף ומזהמים לנו את הדם. והדברים שהכי גורמים לעצירות זה מוצרים מהחי וגלוטן. מוצרי חלב, טוב, הכל מפורט, אני לא אחזור על זה. מי שהפסיק עם חלב בוודאי יודע שיחלים מדלקות, מלחה. צום מים דרך להקל על הגוף, חד סוכר הוא הדלק היחיד של הגוף. ועוד מהר, האם השמש מזיקה או מזינה? היא מזינה, אני לא מתגוננת, לא רק שאני לא מתגוננת, אני מרגישה שהיא מזינה לי את הגוף כמו אוויר וכמו מים. אני גם לא נשרפת, אני לא משתמשת בקרם הגנה. בעבר כן הייתי נשרפת, עכשיו לא, כי אני מוזנת בעיקר מפירות כתומים שהולכים יופי עם השמש. לא שמה משקפי שמש, העיניים צריכות להיות חשופות לשמש. לא מסתכלת עליה ישירות, אבל לא מסתירה מהן את השמש. אני לא עושה ספורט, אני פשוט כל היום בתנועה, אני לא יושבת, יש לי קוצים בתחת. אני לא מסוגלת לשבת בגלל הפירות, אז אני כל הזמן או באופניים או ברגל, אני לא נוסעת באוטו, אלא אם כן אני חייבת. אני עושה ממש ספורט, ממש מעט ספורט, אבל אני כל היום בתנועה. אני אדריכלית, כמו שאמרתי בהתחלה, ואני חושבת, אני אגיד את זה במשפט אחד, שמבנים זה סוג של קבר משודרג, שלמדתי בתואר ראשון אמרו לנו שאנשים מבלים 90% מהחיים שלהם בתוך מבנים. זה בקטע של להאדיר את חשיבות המקצוע, לדעתי זה נתון קשה מאוד, שאנחנו מבלים 90% מהחיים שלנו בתוך מבנים, תחשבו על זה. אז יש פה תמונות של מבנים שתכננתי, שהם מאוד מוארים ומאובררים, ועדיין אני מעדיפה לחיות בחוץ. זה מרחב המחיה שלי, זה המשרד שלי, פה אני עושה יוגה ועובדת, כל מה שאני יכולה לעשות אני עושה בחוץ. וזה האוכל שלי לשבוע. תודו שזה יפה. בטוח כולם חושבים שזה יפה, אז סימן שזה שלנו, זה האוכל שלנו. ולפני שאני מסיימת, אני רוצה לבקש בקשה מהאקטיביסטים שבינינו, בתקווה שכולכם תהיו אקטיביסטים יום אחד. בעלי החיים צריכים אותנו בריאים ושמחים. ככל שנהיה יותר בריאים ושמחים, ככה נעשה אקטיביזם יותר טוב. תודה רבה.